ב-12 בספטמבר יצאו תלמידי שכבה י"ב ליום חילות בבסיס קליטה ומיון בתל השומר. יום החילות זה יום משמעותי, בו כל השכבה נוסעת לראות כל מיני ביטנים של הצבא. חידשו לנו המון דברים שלא ידענו מהיום יום שלנו. הגענו לשם, לבקום, היה מקום דווקא שממש נחמד שם, ממש מושקע. נכנסנו, שמענו על כל מיני חילות. היה מצוין, היה מאוד מלמד. למדתי על הרבה חילות שאני מתעניין בהן, וזה מאוד יעזור לי לבחור את מה שאני רוצה לעשות בו בצבא. פחות נגעו לתפקידים של בנות, אולי זה משהו שצריך באמת לשים לב אליו בצבא בכלל. הם יוצאים עם הרבה שאלות, הרבה יותר מהתשובות שהם מקבלים, אבל הם טיפה מתקדמים יותר לקראת הצבא עד כמה שאפשר. בסיום היום נסעה השכבה לבית היוצר שבנמל תל אביב, שם ציפתה להם הפתעה, מפגש עם הזמר והיוצר עברי לידר, שסיפר להם על חייו האישיים והמקצועיים ושיתף בחוויות קטנות מאחורי הקלעים. התרגשנו לראות אותו, אני לפחות. הוא בן אדם מאוד מעניין, מאוד נחמד. דיבר אלינו בגובה העיניים, באמת סיפר דברים שהיה כיף לשמוע. פגישה מדהימה, אני התרגשתי מאוד לפגוש אותו, בן אדם מדהים. בסופו של דבר היה נחמד ומוסיף.